כשקייד אבו סבח חזר שלשום ירדן מחופשת הקריסמס עם רעייתו, הם רק חשבו על הדרך הביתה, חיכו לפגוש את ארבעת ילדיהם. הם נסו למעבר אלנבי, נכנסו ארצה, אך במחסום חיזמה בכניסה לירושלים קפצו עליו השוטרים. כאילו שאני חבלן גדול. זרקו אותי מהאוטו בחוץ, קפצו על השתי גם, זרקו אותה מהאוטו, הפכו את האוטו, הפכו את התיקים שלנו, בחוב, על המים, על הגשת. אחד אומר, התיק הזה לא עלינו. השני אומר, לא התחנה שלי. כל אחד זורק על השני, ואני עומד כמו כלב שם. לפני כמה חודשים אבו סבח, איש עסקים ירושלמי, שכר רכב מחברת קל אוטו לתקופה ארוכה. במהלכה התעורר סכסוך ספק לקוח שגרתי לכאורה בינו לבין החברה. החברה טענה שהיה צריך להחזיר את המכונית בסוף נובמבר. הוא טען שביקש להאריך את תקופת ההשכרה. אומר לי שגנבת את האוטו, הראיתי לו את החוזה של ההשכרה שאני מזכיר את האוטו ולא גנבתי. טוען שהם מתקשרים אליי ואני לא עונה להם. אמרתי לו שאני בחול, ויכול להיות שתקשרו ואני בזמן של חול, יכול להיות, לא יודע, אפשר לדעת. בדרך כלל במקרה כזה יש דרכים אזרחיות לפתור את הסכסוך, אבל קל אוטו החליטה להגיש תלונה למשטרה על גניבה. גם החוקרים משום מה התייחסו אליו כאל עבריין. ונשארתי זרוק כמו כלב בחקירות, על הכיסא, הם מזיקים על הידיים ורגליים, כאילו אני מחבל גדול. המשטרה אף ביקשה מבית המשפט להאריך את מעצרו. מדובר בעבירת רכוש ולא ראיתי אינדיקציה מצדיקה או תרת המשיב במעצר, קבע בפשטות השופטת. אם המשטרה הייתה בודקת את עצמה, אני חושב שהיא תגיע למסקנה הנכונה שלא היה שום מקום לעצור את האיש הזה. כל המהלך הזה שנעשה כאן הוא מהלך מיותר, שבגע בזכויותיו, בגע בחירותו, ללא שום צורך, וזה מצב מדאיג. אז הנה תגובת קל אוטו. הדברים שהלקוח טוען מופרכים ביסודם. בתחילת השבוע התקבל דיווח שהרכב נמצא ביריחו ויש חבלה במערכת האיתור. נוסף על כך, בשל אי עמידה בתשלומים ואי החזרת הרכב לחברה, הוגשה תלונה למשטרה על גניבת רכב. וממשטרת ישראל נמסר, בכל מצב שבו מתקבלת תלונה במשטרה שעניינה חשד לגניבה, מחובתה של המשטרה לחקור אותה ביסודיות, לאשש או להפריך את החשדות. וכך היה גם במקרה הזה. מיד שוברר למשטרה שמדובר בסכסוך עסקי ואין כל חשד לפלילים, שוחרר האיש ותיק החקירה נסגר לאלתר.